ב', אני הבנתי שזה של ארס. אבל אני רוצה באמת לפרש את זה מוזיקה מאוד דרמטית. ואנחנו יודעים שאמרנו שמקובל לחשוב שמוזיקה יהודית זה רק עצוב ורק בכי וללבי, זה הרבה שירי ארס. ואם אנחנו קצת נגלגל אחורה ומה זה אימא ששרה לילדים שלה, של ארס, היא בדרך כלל ענייה, ומה שסביבה זה מאוד הרוס, כן? וגם אני ואין אוכל, ומי יודע איזה מחשבות יש לה על המחר שלה ושל ילדיה, אוקיי? העתיד שלה, זה מאוד עצוב. אז יכול להיות שטיפות של המחשבות האלו גם נכנסו לשיר ארס הזה, ויכול להיות שזה בכלל מה שהיא מרגישה כלפי החיים שלה ושל משפחה שלה. כן, זו מוזיקה מאוד דרמטית, ואני חושבת שזה מאוד דומה ל... если не похоронный марш, то шествие, не знаю, как шествие, алиха, цейда, цейдат эцет. Как они могли шать? Окей?